שלום שלום לכם, ברוכים הבאים לסריה נוסטה, הפודקאסט של הליגה האיטלקית. אנחנו לקראת uh, סיכום המחזור השני באיטליה, מחזור עם הרבה מאוד הפתעות, מחזור שהיה כיף, כיף לעקוב אחריו. אנחנו כאן, מוטי וניר, שלומי דניאלי, שלום מוטי. שלום, שלום. מה, אני הרמתי גבה לא פעם ולא פעמיים במהלך המחזור הזה, מה זה גבה? אני... היו תוצאות שהדהימו אותי. אני, הגבות שלי עוד לא ירדו. הם עדיין נשארו מה זה? כן, פתיחת עונה מאוד לא צפויה, מאוד מוזרה. כן. בהרבה מאוד מובנים, אבל אתה יודע, מבורך, כי לא המובן מאליו קורה. ואולי זה איזו בשורה טובה לעונה קצת... משוגעת עם דברים שלא צפינו ולא ציפינו להם. נכון. עכשיו שאנחנו משלימים עכשיו שלוש שנים ללכתו של סלווה שלנו, אז הייתי רוצה לצטט אותו משהו שמתאים לדבר הזה, I love this game, היה אומר. I love this game. יש לנו כל כך הרבה ציטוטים של סלווה שמתאימים לנו לכל כך הרבה כן. דברים, אבל אין ספק ש-I love this game זה, זה חלק מההתחלת עונה הזאת של הסריה. אז בוא נזכיר למי שלא זוכר או לא, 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 לא יצא לו לעבור על זה, פארמה... מדהימה את מילאן, מנצחת אותה 2-1, אמנם אצלה שם בעיניו טרדיניה, אבל מנצחת את מילאן. אה, אודינזה מנצחת את אה, לאציו. אה, רומא מפסידה לאמפולי בבית. טורינו מנצחת את אטלנטה. ובעצם... ו ו ונפולי מפתיע <laughs> מהצד השני, שפתאום נותנת uh, שלישייה, אחרי שקיבלה שלישייה מעברונה כן, במחזור. כן, עוד מעט אנחנו נגיע ככה לכל הדברים שאנחנו עושים פה, אז, אז באמת נוכל לגעת בכל אחד מהדברים, ואיפה ההפתעות הטובות ואיפה האכזבות מכמה קבוצות גדולות שהיו אמורות להיראות אחרת בתחילת העונה. נכון, אז uh, בעצם קורה מצב ש... אחרי שני מחזורים, רק קבוצה אחת אה, מושלמת. אתה זוכר, אתה זוכר מקרה כזה? אה, קודם כל אני... ויובטוס אגב, שש משש. כן, אני, אני לא, לא זכרתי, אבל אתה יודע שיש לי גם אה, חברים שעוזרים לי ומספרים לי ומעבירים לי, אז כן. אני אספר לך קודם כל. אה, בוא נתחיל עם זה שהטבלה, נכון לרגע זה, קבוצה אחת בלבד. עם לא שש נקודות, אמרת זה יובנטו, זה לא רק שש נקודות, זה גם שש אפס הפרש השערים שלה, שזה פשוט מדהים. במקום השני אינטר, עם ארבע נקודות, ובמקום השמיני יש עוד גדולה אחת, אחרי שתי הראשונות, רק במקום השמיני נמצאת עוד גדולה אחת, שזה אטלנטה, עם שלוש נקודות, ואז פשוט למטה, בחלק התחתון של הטבלה, לאציו, נפולי, פיורנטינה, מילאן, רומא. ואני מוסיף את גם בול, את בולוניה, כי בעצם בולוניה באה לעונה הזאת כגדולה. כן. היא קבוצת צ'מפיונס ליג, ועדיין היא נמצאת ב, ב, בסוף הטבלה. <אז> בפעם האחרונה שקרה דבר כזה, שקבוצה אחת בלבד אה, הייתה במחזור השני עם מלוא שש הנקודות, זה היה ב-2010-2011. וואו. זה לפני אה, 13 שנה. אני עושה לך חידון קטן. כן. פעם אחת תורי גם. כן. אני נותן לך ארבע אופציות של הקבוצות. מי הייתה הקבוצה הזאת שהייתה אז במקום הראשון עם שש נקודות? האופציות שלך הם לאציו, קייבו, נפולי ואודינזה. מי מארבעת הקבוצות האלה הייתה הקבוצה במחזור השני ב-2010-2011 במקום הראשון עם שש נקודות. אני יכול לעשות כמוך רגע? כן. קייבו אין מצב. אוקיי. סבבה? קייבו ורונה, צריך לזכור שזה ה... קייבו ורונה, היא פשטה רגל והכל. כן. קייבו תוריד. הורדתי. אני אומר, מי מעל קייבו? אודינזה כתבת? יש לך לאציו, נפולי, אודינזה וקייבו. אודינזה. יפה, אני מאוד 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 שמח שלא רק שנכשלת, נכשלת בדרך שלי. כי הקבוצה שהייתה במקום הראשון, במחזור השני, מי? קייבו? עם מלוא שש הנקודות, הייתה קייבו. מה אתה אומר? כן. יאללה. וזה הנקמה הגדולה ביותר שיכולתי ת, לתת תגיד לך פה. תבין מה אתה עושה לי מאור... ובוא ו... אני אספר לך עוד נתון אחד, no. שגם ב-2004-2005 זה קרה, זה קרה אותו סיפור כן, כן. של קבוצה אחת בלבד במקום הראשון, במחזור השני, מלא שש נקודות, ואתה יודע מי זאת הייתה? זה בלי חידה, זאת הייתה יובה. וואו. ובעונה הזאת, יובה גם זכתה באליפות. עכשיו, אה... אני לא יודע אם זה אומר <laughs> לגבי העונה... מה יהיה בעונה הזאת, אבל זה מאוד יפה שכאילו גם ב-2004-2005 וזה אחרי 20 שנה בערך קורה עוד פעם שגם הפעם יהיו ובלבד עם 6 נקודות וזה מדהים כי, כי עוד פעם זה מחזיר אותנו להפתעה לה, מזה שהקבוצות הגדולות פותחות את העונה בגמגום. נכון, אני שראיתי את התוצאות האלה קודם כל ריחמתי עליך מבחינת העניין של חלוקת הפיצות, אמרתי בין לך, בן אדם הוא אומר, לא, זאת תנקה, זאת תנקה, לא בעצם היית תנקה. לא, אז דווקא דווקא זה, תראה, בחלוקת פיצות, בלקבל, ללנקות קל, בלנקות קל, בלקבל, אני הלכתי פה עם כמה קבוצות שמגיע להן, באמת, על דברים מאוד יפים. אז קודם כל נפולי הייתה מועמדת קטנה, כי נפולי קיבלה 3-0 בבירונה, וכן, וידעה לקום. היא שוששה מהר בבית עם 3-0 על בולוניה. יש לנו את אה, אודינזה, שעשתה ניצחון יפה על אה, לאציו, וגם, אתה יודע, באיזשהו מקום ככה הייתה קצת מועמדת. אולי גם טורינו אפשר... טורינו, אה, אה, טורינו אה, גם כמובן אה, נמצאת שם עם אה, פתיחת עונה מדהימה. תשמע, הם עשו 2-2 בסנסיר, או במחזור הראשון עם מילאן. אחרי שהם הובילו 2-0 וכמעט אחרי. חזרו הביתה עם 3 אה, נקודות, ומנצחת את אטלנטה. וזה ניצחון ענק בבית ענק. על אטלנטה, זה פתיחת עונה. אני מתחיל לחשוב תונה... שאולי טורינו עושה לנו אטלנטה או שמוקדם מדי לדעת? טורינו תהיה לדעתי בטופ אייט. טופ אייט, וואו. זה... קבוצה... היא נראית נערת... קבוצה... אתה נותן לה פוקרטיס לאירופה. היא נראית קבוצה טובה, אנחנו נגיע אליה, אני... כן. אני... אולי נדבר עליה אה, בהמשך. ונציה. קיבלה שלוש אחת ברומא. בסדר, מה זה שהיא לא הפסידה, אתה נותן לה... נקודה ראשונה אחרי שהיא חזרה לסריה R, ואיפה היא עשתה זה... את זה, אתה יודע? כן, נגד פיורנטינה בחוץ, זה, זה, זה לא זה נקודה... זה היה גם מול... מול... כן, אבל זה תיאלות. לא נקודה מובנת מאליה. יובה, שש נקודות, פעמיים שלוש אפס, גם ניצחון חוץ חלק על קבוצה שניצחה את נפולי שלוש אפס. פארמה הייתה בקרב הכי גדול שלי על, ה, על, ה, על הפיצה, כי פארמה עם פתיחת עונה מדהימה. היא עשתה בבית במחזור הראשון אחת-אחת עם פיורנטינה. כן, ועכשיו... היא מנצחת את מילן, והיא משחקת טוב, ואתה יודע, היא ממש פארמה, עד השנייה האחרונה התלבטתי, אבל בסופו של דבר, ללא ספק, אמפולי יוצאת uh, לאולימפיקו, פוגשת את רומא ש... חוזרת הביתה בעצם למשחק ראשון בבית, בעונה החדשה. גם אחרי פסטיבל דיבאלה שנדבר עליו. אחרי פסטיבל דיבאלה לפני יציאה למשחק בטורינו נגד יוביץ' כולם ידעו שאין, רומא חייבת לנצח את המשחק הזה. ואז אמפולי הקטנה באה, נותנת משחק פשוט אדיר, מנצחת בחוץ, הובילה כבר 2-0, היה בסוף כן. 2-1 וקצת לחץ בסוף, אבל... אבל ניצחה. הזוכה הגדולה ללא ספק פיצה, זה... פיצה, תוספות, הכל מה שהיא רוצה. פיצה, תוספות, הכל לשחקני <אח> אמפולי. עכשיו תגידי משהו, אני שמעתי את הפרק הראשון שהקלטנו, הקודם, שמעתי שהבטחת שהשחקן המצטיין של המחזור... אבל זה רק אחרי המנקים, יש לנו עוד מנקים. אה, נכון. יש לנו את המנקה. נכון. יש לנו את הפיצה, ואז יש לנו את, את המנקים, כשבמנקים נכון. מילאן הייתה מועמדת נכון. עם עוד תוצאה רעה, פיורנטינה, שני משחקים ראשונים עם שתי עולות חדשות, והיא לא מנצחת אף אחת מהן. פיורנטינה במחזור הראשון עשתה 0-0 בחוץ, נדמה לי עם פרמה. כן, עם פארמה. כן, נכון. עשתה 0-0, נכון, ב... לא, לא עם פארמה, היא עשתה 0-0 בחוץ עם, עם עולה אחרת. לא משנה, ועכשיו היא עושה בבית אה, אה, תיקו עם, אה, עם, עם ונציה. בקיצור, פיורנטינה קיצור... שתי תוצאות לא טובות טוב כן, בפתיחת נכון. העונה שלה. בולוניה, שמתפרקת ב, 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 בנפולי. Yeah. ומעל כולם רומא, ההפסד הזה בבית אה, לאמפולי אחרי התוצאה במשחק הראשון, התוצאה הלא טובה במשחק הראשון, אה, מזכה את כל שחקני רומא עם דה רוסי ביחד wow. לנקות את השולחן. גם שבוע שעבר המנקה וזו שזכתה בפיצה הייתה מאותו משחק, הם היו מאותו משחק אצלך. זאת אומרת אתה הולך... אה... מאותו משחק לקחת גם את הפיצה וגם את המנקה. במקרה הזה זה יצא לנו... כן, זה, זה מוריד זה בעלויות. זה כך. מוריד בעלויות ככה. נה, אנחנו... לא, במקרה אותם הזה מ... זה יצא לנו ככה. כן. והכנסנו ב... בשבוע שעבר כן. לעונה לא חדשה את השחקן, שחקן המחזור. נכון, שמקבל גם קינוח. גם פה מקבל קינוח, ולא רק שהוא מקבל קינוח, הקינוח הוא בעצם... מאיפה שהשחקן משחק, כן. מהאזור הטיפיקל <טיפיקה> אופייני של האזור שלו. Yes. אז בואו נעשה רק ככה, היו כמה מועמדים גם לשחקן המחזור הזה, זה כבר אצחליה שבישל והבקיע ועזר כן. לנפולי אה, להתאושש מהר. אה, ולחוביץ' עם צמד נכון. ראשון של העונה בניצחון היפה של יובי בחוץ. שחקן שלא דיברנו עליו, קודם כל הוא הגיע, הוא, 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 הוא עלה השנה עם פרמה אה, אה, לסריה הוא כבר כמה שנים שם, הוא חמש שנים שם, הוא רומני, קוראים לו דניס מן, והוא חלוץ, מה, שחקן כנף חלוץ, שלהם של הוא חלוץ, הוא שחקן אדיר, הוא במחזור הראשון הפקיע, באחד אחד שלהם הוא הפקיע במחזור הראשון את השער, והוא הפקיע שער בניצחון עכשיו על, על מילאן, והוא נראה מצוין. והוא היה מועמד מאוד מאוד רציני, יש לו שני משחקים, שני שערים בסריה ה'. הקרב הגדול היה בין מילינקוביץ סביץ', השוער של טורינו, שהיה לו משחק אדיר נגד אטלנטה, שכלל הצלת פנדל בדקה ה-96. נכון. בדקה ה-96 אטלנטה קיבלה פנדל, פסליץ' בעט. נכון. ומלינקוביץ' סביץ' לקח את הפנדל הזה, הוא היה מועמד, כי הוא הביא את הניצחון הזה. כן, הוא נותן לנו שעגה. אבל בגלל שאמפולי עשתה באמת ניצחון בלתי צפוי ויש לה ארבע נקודות משני, משני המשחקים כן. הראשונים במשחק הראשון היה לה 0-0 אז uh, מי שהנהיג את ההגנה האיסמאלי, האלבני, הקפטן, הבלם שלהם הוא התמודד אצלי עם פציני שזה קשר מאוד מאוד צעיר של, של uh, אמפולי שהיה מצוין בכל המעברים מהגנה להתקפה הוא היה לו משחק מצוין אבל שורה תחתונה הזוכה שלנו oh. לשבוע הזה, הוא הקפטן של אמפולי, איסמאלי האלבני, ובגלל שהייתי מאוד מאוד עסוק, לא היה לי זמן להתעסק oh. עם המנה האחרונה, אז שלחתי אותך כעוזר oh. השף, הסו-שף, בעצם למצוא את המנה האחרונה ולהגיש לו אותה אז, בשבוע הזה. אז זה. מצאנו uh, באמפולי, כן רצית? כן, yeah, כן, אנחנו מדברים על אמפולי. בטוסקנה מתברר שהם אוהבים לאכול קנטוצ'י. אתה יודע מה זה קנטוצ'י? אני יכול להראות לכם את זה אגב, קנטוצ'י, אם אתם רוצים ככה להבין מה זה. זה עוגיות שקדים קשות שנאפות פעמיים. זאת אומרת, זה, זה דבר, זה יציקה, זאת אומרת, אתה אוכל את זה... זה שובר לך <laughs> לא רק את השיניים, <laughs> זה שובר לך את כל הפה בזמן <laughs> הביס, <laughs> אבל זה מאוד מאוד הבריאות. טעים. זה הולך טוב עם תה, הבנתי. זה מאוד מאוד טעים, זה הולך גם טוב עם אספרסו קצר, כמו או. שהאיטלקים אוהבים. כן. אבל uh, זה הטיפיקל של... Uh, של טוסקנה. <tuskana> <של tuskana> טוב, יופי. יפה, סיימנו עם המתנות. סיימנו עם המתנות. אה, עכשיו הייתי רוצה לדבר איתך על מה שעשה כותרות כאן אצלנו בארץ, ובצדק, ליאור קאסה, שלנו, אה, הושאל, עם אופציית רכישה אפילו, לגנואה, ממכבי חיפה לגנואה, ו... כן, קודם כל אנחנו מכבדים את זה מאוד, אנחנו שמחים, כל שחקן ישראלי שמגיע אלינו לסריה A, הוא מתקבל באהבה ובשמחה. ובכל זאת, מה אתה אומר על השטוך הזה? לא, קודם כל זה קצת מפתיע, כי ליאור קאסה בעצם עשה את המעבר שלו, הוא נקנה, הוא נרכש על ידי מכבי חיפה מהפועל ירושלים, רק בעונה שעברה. היה מאבק, מי תיקח אותו, מכבי תל אביב ומכבי חיפה. נכון, שילמו עליו הרבה מאוד כסף, ולא הייתה עונת פריצה. זאת אומרת, זה לא... לא שהוא פתאום מצא את המקום שלו במכבי בחיפה ו ועשה עונת פריצה ואז אה, פתאום הצעד המפתיע הזה של אה, הגעה דווקא לסריה אבל כדי להנמיך ציפיות הוא לא באמת הולך להיות היום uh, בהרכב או בסגל של uh, גנוע שהיא קבוצה מאוד חזקה, היא קבוצה טובה. כן. אלא הוא מגיע לקבוצת פרימוורה שלה, שזה בעצם האנדר 23 של uh, גנוע. אבל גם זה, אתה יודע, זה לא שהוא חסר סיכוי לשחק. זאת אומרת, בגלל שהוא בחור צעיר ובגלל שהם רוצים להכניס אותו לעניינים, הוא יתחיל בקבוצה השנייה. כמובן שבמידה והוא ישחק שם והוא יהיה טוב והוא יבלוט, אין, שום דבר לא ימנע מהם. להביא אותו גם לקבוצה הראשונה, אנחנו רק יכולים לקוות שזה יקרה ויקרה מהר. נכון, אבל גם טיפה גם לקרר, כי היו ב, בשנים האחרונות ישראלים שניסו באיטליה ולא הצליחו. פוגרנו למשל, הוא התחיל בנוער או, או בקבוצה הצעירה של רומא, הגיע לרומא, לא קיבל דקות, עבר לספציה, בקיצור, התפייד מהליגה. היה לנו גם את דור פרץ בוונציה, אמנם הוא בא כשחקן חיזוק לוונציה, אבל גם הוא לא הצליח שם. שון וייסמן, שנה שעברה בא כן, בהשאלה לסנדניתנא. יונתן כהן הלך לפי� זה לא יסתדר כל כך לישראלים, אבל אנחנו מקווים כן, שהפעם זה יהיה טוב. כן, אבל הוא בחור צעיר ומוכשר, עם לא עם הרבה ציפיות. לפעמים כשאין הרבה ציפיות, דווקא דברים טובים יכולים אה, להתפתח מזה. אנחנו ביחד, אני חושב, קראנו שאלברטו ג'ילרדינו, אה, שחקנים אומרים עליו שהוא הוא, הוא גילה אותם, שהוא סידר להם את הקריירה, אז אולי ג'ילרדינו באמת זה אחד שישים עליו עין, אתה אומר שהוא בפרימווירה, מה שנקרא, הוא, הוא ישמע עליו דברים, יראה אותו, אולי ליאור אה, קאסה אה, יצליח. אגב, אתה יודע שהוא לא הקאסה היחיד בליגה. אני מצאתי עוד קאסה אחד, יש פדריקו קאסה שהוא בן 18, הוא משחק באטלנטה והוא קשר יפה. אז הוא לא הקאסולוג היחיד שלנו בהצלחה לליאור קאסה, יהיה לנו כיף גדול לשדר אותך והלוואי שתצליח בוא נלך עכשיו לפסטיבל פאולו דיבאלה היה פסטיבל, תשמע בוא נזכיר, הבן אדם דחה הצעה מטורפת מהסעודים והוא כבר, אמרו שהוא כבר ניקה את הארונות שלו, אמר שלום לשחקנים ובין לילה בן אדם קם, שלח הודעה באינסטגרם שלו, כתב להתראות ביום ראשון באימון. כן, תראה, אומר? קודם כל הסיפור הזה של דיבלה, אה, אחר כך זה יקשר אותי גם לרומא ובצד המקצועי, כי זה, כן, זה כן, באיזשהו אבל מקום זה, זה קשור רק רק גם לזה. בעצמו. אבל אה, אה, הסיפור עם דיבלה תפס כותרות אה, ענקיות באיטליה, אה, בעיקר מהסיבה... שהיה פה מהלך ש, ש, שנוגד את כל מה שקורה בעולם הכדורגל. את כל, את כל עולם הכדורגל נכון, של נכון. שחקנים שמתפתים לכסף הגדול, ו, ולפעמים מוותרים על הקריירה שלהם, ועל להישאר ברמות הגבוהות, ולהישאר ב, ב, באירופה האמיתית, בקבוצות ש, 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 של ליגת אלופות, או בקבוצות של... אתה יודע, שמה שאנחנו רוצים כן. לראות אותם שם, כן. והם בוחרים דבר אחר. ודיבלה, בניגוד לכל השחקנים האלה, באיטליה אומרים, אבל הכדורגל ניצחה את הכסף. זה מה ש -ש שלקח אותם באיטליה. הסיפור היה שדיבלה אה, בעצם קיבל את ההחלטה שהוא נפרד מהשחקנים, הוא הגיע אה, לטריגוריה, נדמה כן. לי שזה כן. המתחם אימונים, הוא כבר נפרד מהשחקנים. אגב, רומא לא הרימה קשיים, רומא בסך הכל דרשה שלושה מיליון אירו מהסעודים. על ההעברה הזאת, זה לא שהם אמרו, אתם רוצים אותו, יש לו פה חוזה, כן, לא לא, הם... תנו הם... לנו 40 לעשות. מיליון, אני, אני בהרגשה שבאיזשהו מקום, אה, אה, דה רוסי... מה, הייתה היה... לו הקלה שהוא עוזר? הייתה לו הקלה, תכף, וזה אני אגיע בגלל בצד סולה, המקצועי, וכל זה בגלל, בגלל, זה בגלל היה... הרבה דברים, אבל לא הייתה פה, לא היה, רומא לא הרימה קשיים. רצו אולי לתת לו, להרוויח את הכסף הגדול שהוא היה אמור להרוויח, שוב, 75 מיליון אירו בשלוש שנים, זה אומר... שהנכדים של הילדים שלו כבר לא יצטרכו כן. לעשות שום דבר, הם כולם יחיו... אפשר לחשוב שעכשיו הם מסכנים. הם יחיו טוב. לא, אבל أو... עכשיו הם עוד יצטרכו okay. קצת לעבוד. אבל... ואז דיבלה נפרד מכולם, יוצא מהמתחם, אוהדים עוצרים אותו, מצלמים אותו, מבקשים ממנו חתימות. באו אליו הביתה. נותנים לו, זה כבר היה... לא, באו אליו הביתה אחרי ההודעה. אבל... הפרידה מחוץ לטריגוריה הייתה צילומים, חתימות, חלק מהם נתנו לו מתנות אישיות שיהיה לו כן. בהצלחה. עכשיו, כל הדבר הזה הכניס אותו למין אה, התרגשות שהוא הוא, הוא לא ציפה לה כנראה. כן. הוא חזר הביתה, ישב עם אשתו, ישב עם אימא שלו, התייעץ איתם ואמר להם... אני פתאום לא, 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 לא לא יודע, לא, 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 לא רוצה ללכת לשם, הזאת. אני כן. רוצה, אני, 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 קודם כל אני פוחד מהמעבר הזה, כאילו איך המשפחה שלי בכלל, איזה, החיים שיהיו, כאילו, ב, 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 בסעודיה, בסעודיה זה לא עכשיו לגור ברומא, ואני גם לא כל כך רוצה למהר ו, ו, ולצאת מהטופ מה, מה, מה לבל של הכדורגל לשם, ובשנייה אחת, אחרי שהוא כבר אסף את הנעליים, ולקח את כל הדברים שלו, הוציא את ההודעה שאתה אה, הזכרת אה, באינסטגרם, נתראה ביום ראשון, נדעים את כל האוהדים של אה, רומא, ואז הגיעו משלחות של אוהדים אליו הביתה אה, כן. אה, להודות לו ועל האהבה הגדולה. גם בעיתונות, בתקשורת האיטלקית, אה, חגגו עם הסיפור הזה, וההשוואה הראשונה, טוטי. ובצדק, הלכה לטוטי. כי ב-2004 לטוטי הייתה הצעה מריאל מדריד. והוא היה אמור להיות השחקן עם השכר הגבוה בעולם ב-2004, וטוטי אמר לא. הוא אמר, אני את רומא לא עוזב לעולם. הוא ויתר על זה, ופה באה ישר ההשוואה לטוטי, על הלויאליות לרומא, על האהבה לרומא, על ויתור על הכסף. ו, וגם טוטי, וגם הרבה מאוד uh, uh, מהעיתוני הספורט, קוררה דה לה ספורט, והגזטה, ו, והעיתונים באיטליה, uh, מ-2017 אף אחד לא לובש את החולצה מספר 10 ברומא. מהרגע נכון. שטוטי פרש, כן. והם אומרים, זה מהלך שצריך להעביר את uh, דיבאל על המספר 10. כי כן. זו ההשוואה שלנו. כן, אבל כן, הם גם עצרו קצת, הם אמרו, תוטי. הוא עדיין לא הקיסר שלנו, אמרו, טוטי הוא עדיין הקיסר, אבל כל הכבוד לפאולו דיבאלה. כן, אז זה היה, זה היה סיפור יפה, בקיצור. אה, אוריאנה סבתיני קוראים לאשתו לה, של דיבאלה, הם התחתנו רק ב-20 ביולי האחרון, ממש באזור היורו. לפני חודש, ואומרים שגם לה היה משקל מאוד מאוד כבד בהחלטה שלו. היא גם אמרה לו, תשמע, נעבור עכשיו לגור בסעודיה, זה לא צחוק. אבל אני חושב שבזכות כל הדבר הזה, מגיע לו לפאולו דיבאלה לקבל חידה. אה, חידה על דיבאלה? אה, חידה על דיבאלה. בסדר גמור. יפה. מה אנחנו שלנו... לא יודעים? מה אנחנו לא יודעים על פאולו דיבאלה. אם כן, הוא הגיע לפלרמו לקראת גיל 20, אבל לפני כן, כשהוא שיחק באינסטיטוטו קורדובה, בליגה בארגנטינה, השכר היה זעום, וכדי להצליח לשרוד כלכלית, הוא עשה משלוחים על הווספה שלו. כן. הדבר השני, פאולו שלנו חולה על לגו, בינואר שנה שעברה, הוא בנה במשך שבוע ימים דגם של למבורגיני. ישב... האמת, עם כל הפציעות שיש לו, יש הוא לו צריך... זמן. כן, <laughs> יש לו זמן. כן, יש לו זמן לבנות <laughs> לגו. הדבר השלישי, בעקבות ההחלטה המרגשת שלו להישאר ברומא, ולדחות את הכסף הסעודי, חברת המזון ברילה, שמפעלי הייצור שלה נמצאים ברומא, החליטה להוציא מהדורה מוגבלת של פסטה דיבאלה, שזה נראה פסטה בצורה של זאב, כאילו שהוא נשאר ברומא. והדבר הרביעי, בעונתו הראשונה ביובה, חודשיים אחרי שערך את הופעת הבכורה שלו בעונת 2015-2016, הוא הוזמן לארוחה אצל משפחת עניאלי בדירת הפאר שלהם, שממוקמת... במקום, בקומה ה-17 בפרויקט טורליטוריה. מגדלי, אתה uh, יודע? סביוני טורינו. נ... כן, והוא נתקע במעלית שם במשך שלוש שעות. <laughs> בסדר? זה מה שקורה לדיבהלן. יפה. תחשוב, תחשבו. מה ו... אנחנו לא יודעים. זאת אומרת לא שאחד דקר? מהם הוא נכון. בדיוק. יפה. יפה מאוד. אז אתה בצדק קשרת את הישארותו של דיבלה ביכולת של רומא, או בכלל בגורלה של רומא. כן, כי זה... יש לא שם את השאלה, מה עושה עכשיו דיבלה עם סולה, ואפילו דה רוסי התייחס לזה. הוא, הוא אמר שמבחינתו הם יכולים לשחק ביחד. אני חושב שראינו ב, ב, במשחק הביתי הזה שזה לא בדיוק עבד. אבל... אני אגיד לך איפה הבעיה. הוא עבר ל-4-3-3. כן. ופלגריני... כן. דיבאלה, וסולה ובלדנצי, כולם שחקנים שאוהבים את הכדור לרגל. נכון. אף אחד מהם זה לא שחקן של מהירות לעומק, אף אחד מהם זה לא שחקן לקבל כדור לשטחים, כולם רוצים את הכדור לרגל, עם חלוץ, שהוא חלוץ מטרה דובויק, שהוא גם לא בדיוק נייד, זה לא איזה חלוץ ש... שעושה עבודה. לא. ופתאום המשחק של רומא תקוע, כולם רוצים את הכדור לרגל, אין שחקני כנף מהירים. Uh, כולם אוהבים לשחק בצד ימין עם רגל שמאל, חוץ מפלגריני שיותר אוהב מתחת לחלוץ בכלל ואז הוא צריך להתחיל, אוקיי, okay, אז מי יהיה בצד ימין עם רגל שמאל דיבלה שזה מה שהכי נוח לו, או סולה, שזה מה שהפך אותו לשחקן שהוא בעצם, אה, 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 במהלך הזה של דיבלה לעזוב, ראו את הכניסה של סולי לנעליים של דיבלה, להיות האיש שיחליף אותו. והם יודעים, הם לקחו בחשבון שדיבלה הוא שחקן פציע. כן. דיבלה, כמעט כל עונה בשנים האחרונות, חצי עונה לא משחק. ובלדנסי, שבשנה שעברה רכשו אותו, הוא עוד שחקן שאוהב לבוא מה, מהכנף. ופלגריני הוא שחקן שאוהב לבוא מהכנף. וכל זה ביחד, באיזשהו מקום, הוא קצת אה, תוקע את דה הוא יצטרך פשוט לעשות ויתורים. לא יוכל לשחק עם שלושתם, כי זה לא עבד במשחק האחרון שהיה נגד אה, אמפולי. ובוא נגיד שאמפולי אה, זה לא מהאריות של הכדורגל האיטלקי. זאת אומרת שגם מבחינה הגנתית, כשאתה משחק עם שלושה שחקנים כאלה נגד יובה, או נגד אינטר, או נגד אה, אה, לציו ב, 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 בדרבי, או נגד אטלנטה, הוא לא יוכל לשחק ככה. ולכן אה, פה באיזשהו מקום נהיה לו פלונטר ב, ב, אה, בתוך ההרכב, והוא יצטרך עכשיו לפתור אותו. מה שהוא ניסה לעשות במחצית השנייה, ואני חושב שזה המהלך הנכון. הוא עבר ל, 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 לשלושה בלמים, ואז בעצם הוא יכל לשחק עם שניים מהם לפחות, מתחת לחלוץ. וזה באיזשהו מקום יכול לפתור לו, כי אז בעצם הוא לא צריך את המהירות שלהם, כי הוא ישתמש בשחקני קווים, כן. שיהיו יותר מהירים. הם יחזקו את, את הכדור לשחקנים. יש לו את, את אל-שאראווי, ובצד ימין הם עדיין רוצים להביא, יש לו את אנחליניו שיכול נכון. לשחק בצד שמאל. אבל ממה שקראתי ביום האחרון, הרבה ביקורת. ו ומחשבות על uh, התחזקות אחרונה ממש לפני היציאה לפגרה, הם טוענים שצריך עוד בלם, הם טוענים שצריך עוד שחקן בצד ימין, כי צ'ליק לא מספיק טוב, אז uh, ברומא עוד הולכים לקרות דברים בעקבות הפתיחה הלא טובה טוב, הזאת. טוב, אין שם דאגה מזה שדוביק לא, לא כובש? זאת אומרת, בינתיים הוא... לא, בסך או... הכל שני משחקים, שוב, דוביק הוא שחקן שצריך את הכדור ברחבה, הוא שחקן אין. מטרה מצוין, תשמע, דוביק... בשנתיים האחרונות, 24 הוא... שערים בדניפרו לפני שנתיים, באוקראינה, 24 כן. שערים, ובשנה שעברה בג'ירונה 24 כן. שערים. אתה מביא כזה חלוץ, הוא צריך את ה-18 גולים שלו לתת ברומו, אבל בשביל זה הקבוצה צריכה לשחק. <אנ> הוא פתאום העלה <מלא אנ> לנו מהבוידום את שומרודוב האוזבקי שומורודוב נכנס, קודם כל נכנס, נתן גול והיה, והיה מאוד מסוכן, כן. כמעט השווה גם, כן. כמעט <אנ> הבקיע צמד, <אנ> תמי אברהם לא נכנס כמחליף והוא כנראה <אנ> הולך לווסטהאם לווסט ועוזב, סמולינג <אנ> על הספסל, אני לא יודע מה התוכניות שלהם לגבי סמולינג וידיעה מאוד מעניינת מאתמול בלילה נרקם או נרקמת איזושהי הצעה או עסקה קריסטנטה לאינטר ופרטזי ל... ל... לרומא. יש הרבה, הרבה שחושבים שלקריסטנטה אין יותר מה לתרום לרומא, שאם היא רוצה להיות קבוצה שבאמת תילחם על ה-Champions או על האליפות, קריסטנטה כבר לא, לא יכול לעזור שמה, ויכול להיות שדווקא אינטר צריכה עוד קשר אחד חזק אחורי באמצע, אז... כן. טוב. זה משהו שיכול לקרות בימים האחרונים, ואני חייב לסיים את הדיון על רומא עם פרדס, שהחוסר האחריות שלו הפסיד את המשחק. פרדס איבד את הכדור שהביא אה, אה, ל-2-0. כן, הוא, הוא דרך איבד שם... איבד כדור, הוא איבד כדור והוא עשה פנדל. כן. אחרי שהוא איבד את הכדור, הוא רדף אחרי שחקן, נכון. עשה עליו עבירה, זה עשה את ה-2-0, זה די חיסל הוא את... את ה... אה... אה... שחקן, כבר... הוא סתם התנפל על השחקן, כי היה לו שומר מולו, לא היה צריך לעשות את זה בכלל. פשוט... אה, אה... טעות איומה. טעות איומה, כן. הוא היבט את ההשתנות, אבל... והוא עוד, גם הוציא אותו. הוא הוציא אותו בשנייה שזה קרה, הוא וקריסטנטי יצאו <קרינה> החוצה. ו... דבר אחרון, אני רוצה לך שרומא החתימה את הסעודי הראשון אי פעם באיטליה. והוא, קוראים לו סעוד עבד אל חמיד. סתם שנדע שיש איזה סעודי. מגן או... ימני, אגב. או... מגן ימני. בסדר. לא יודע אם זה יהיה הפתרון למה שהם צריכים, אבל... סעודי שמסתובב לנו באיטליה. בסדר גמור. נמשיך עם המאכזבות ונגיע ל� 2-2 מול טורינו בסנסירו מחזור ראשון, אמנם שם זה כאילו היא חזרה מ-0-2 ל-2-2 אז אמרו אוקיי, עכשיו פתאום מפסידה 2-0 לפארמה. אה, תשמע, כבר, כבר קראתי שהבעלים של מילן, ג'רי קרדינל וזלאטל איבראימוביץ' הגיעו למתחם האימונים של מילנלו כדי לתת גב לפאולו פונסקה. אין יותר נורה אדומה מזה. לתת גב או לדחוף אותו בגב? לדחוף אותו, אני... אתה, אתה, אתה מאמן, אתה יודע מה זה שבאים לתת גב למאמן? זה לא טוב. אני לא יודע מה זה שאלה אם נותן גב למאמן. אני ברגע שאני חושב שרוצים לבוא לתת לי גב, אני הולך לבד. אני לא מחכה שייתנו לי את הגב. אבל... אתה מגיע בגליץ'. מילן פתחה את העונה בצורה היומה. קודם כל, אני חושב ש... תראה, אנחנו שידרנו ביחד את המשחק הראשון של מילן. הוא בילגן שם את כל ההרכב. לא, אתה יודע, לדבר אחרי המשחק זה לא חוכמה. ואני חושב שאנחנו אמרנו לפני המשחק, מה הבשורה החדשה? שהוא קודם כל הוא פתח בהרכב כשכל השחקנים החדשים שלו היו בחוץ, רובם. כולל תאו ארננדס וריינדרס, והוא בא למשחק הראשון עם מין הרכב, משהו מפוזר לאחר שלא הבנו אותו. חלוץ, הלך ג'ירו, לא בחלוץ, היה מורטה, היה כאילו כמה הספסל, גם לא הבנו למה מורטה לא פתח. עכשיו הייתה פצוע. ומורטה נפצע. אז עכשיו הם תקועים עם יוביץ' לבד, עוד פעם שיוביץ' בכלל היה שחקן מחליף. עכשיו הוא פתח עם מוק הוא פתח עם כפור חלוץ שהוא לא חלוץ, הוא שחקן כן. כנף. כן. כן שום בשורה בקישור, כי... שום בשורה בהגנה, בלמים, אין אל, למילן הגנה. הגנה של מילן, במקום להתחזק מהעונה שעברה, היא נחלשה, הם הביאו את הפבלוביץ' הזה. כן, שהוא נתן לו... אגב, הוא לא פתח במשחק הראשון, לא שיחק בכלל במשחק לא הראשון. הוא לא פתח במשחק הראשון, ‫-כן. אז אני אומר, כל, ה, כל הפתיחת עונה הזאת של מילן היא הזויה. ועכשיו ברגע האחרון הם, הם רוצים לעשות עוד פעם מהר איזה שהם שינויים שיצילו ת, את המצב כי זה לא נראה לאן בכלל מילה הולכת. וביומיים וב, האחרונים חזרו הדיבורים על לאהו שאולי בכלל צריך להיפטר ממנו וזהו. אבל yeah. אני אה, לא אתפלא yeah. אם לאהו ב... גם ביומיים שלושה יחולים של חלון העברות אולי הוא רוצה בעצמו ללכת. שמע, אבל עכשיו פתאום האצבע המאשימה אמרו לזנטה אבריוביץ' כי מספרים שהוא דחף להחתמתו של פאולו פונסקה. תראה, זה עדיין לא כישלון פאולו פונסקה, אבל בוא נגיד שההתחלה okay. שלו היא קשה מאוד, זה... וכבר אתה יודע שטוטו ספורט כבר העלו אפשרות למחליף, ועל מי הם מדברים? על אלגרי. הם רוצים שאלגרי, שהביא את האליפות האחרונה למילן שיחזור. קודם כל אני לא מתפלא עם הפתיחה האיומה הזאת וכל הציפיות של מילאן החדשה ואין פה שום דבר חדש להפך היא נראית פחות טוב ממה שהיא נראתה בשנה שערונה אני אמרתי לך בשידור של המשחק עם טורינו בירידה למחצית אמרתי לך אם פיולי היה מאמן אתה יודע איזה שריקות בוז היו פה פשוט נתנו לו את הקרדיט כן. של מחצית ראשונה בואו, אבל בואו לא נספיד את מילאן כי זה בסך הכל שני מחזורים ודברים עוד יכולים אה, אה, להשתנות אבל זלטן והאצבע צריכה ללכת לזלטן כי זלטן שהגיע באמצע העונה שעברה פתאום לתפקיד כן. החדש, ומהצד עוד לא... היועץ המיוחד הוא המחליט עכשיו. אז אני עכשיו. אומר, עוד לא, אתה יודע, בשנה שעברה האחריות עוד לא ממש הייתה עליו. כן. הוא עשה קצת סדר, כן. ומילן ומלנסימת העונה בצורה קצת יותר טובה, אבל השנה, פתיחת עונה חדשה, שהוא האיש שקיבל את ההחלטות, בסופו של דבר, גם ברכש של השחקנים, וגם בבחירת המאמן, זה, זה יחזור אליו, ונראה כן. לאן ה... זה ילך. עם כל האהבה אליו. תשמע, דיברנו, הורדנו, הורדנו, בואו נעלה קצת. נפולי. נפולי, שאני מרגיש שכאילו היא חזרה לחיים. אתה יודע, קונטה, קודם כל נזכיר, ניצחה 3-0 את בולוניה, אחרי שהפסידה במחזור הראשון 3-0 בוורונה. קונטה אמר שהוא הרגיש במשחק מול וורונה שהוא כמו מתגרף שנמצא בזירה ונותנים לו אגרופים, אבל הוא אומר, מה שאהבתי, שנתנו אגרופים, אבל לא נפלנו, נשארנו עומדים. ב-3-0? כן. הוא בשלום נפל. הם לא, לא נפלו? לא, או, לא, טוב, כי... בוא אני כי... אגיד לך, קודם כל, מי שאשם בשלוש אפס הזה, הראשון של כן. ההפסד, זה אך ורק הוא. קונטה. הוא, יום לפני המשחק, במסיבת עיתונאים, רק בכה, רק התלונן. כן. ובעצם, מה הוא גרם? הוא גרם לשחקנים שעולים אה, אה, לעלות לשחק, לחשוב שהוא לא מאמין בהם. אין לי קבוצה ואין לי שחקנים, והם הבטיחו לי הבטחות ולא קיימו אותם. זאת אומרת שאתה בא למשחק עם שחקנים ששומעים אותך במסיבת עיתונאים מתלונן כן. שאין לו קבוצה, כאילו מה, הם לא שחקנים? כן. קום להגיד, אני יודע שאנחנו עדיין לא בסגל הכי חזק שלנו, ואנחנו כן. נביא שחקנים, אבל כרגע זה מה שיש, ועם מה שיש <אח> נעשה ו... הכל לנצח. כן, זה לא רע. זה הוא, טוב אז הוא לי. הלך לכיוון שלילי, וזה הביא את הצד השלילי של המשחק. ובמשחק הזה, אני חושב שכל השבוע הזה הוא, הוא, הוא שינה את הגישה, הוא הרים את השחקנים. ו ו והם עשו תוצאה שיכולה עכשיו, אתה יודע. אז דיברו איתו על זה, אמרו לו שהוא אחרי ההפסד לוורונה, הוא נתן להם יום חופש מאימונים. ואמרו לו שבדרך כלל אחרי, מההיסטוריה שלו, אחרי דברים כאלה, היית נותן עונש לשחקנים ועושה להם מחנה אימונים סגור. האם אתה הפכת להיות לעת זקנה יותר רך? אז הוא אמר, לא יודע אם יותר רך, אבל הוא אומר, הבנתי שצריך לדבר אל ליבם אחרי המפלה הזאת. היה צריך לדבר אל ליבם, הוא היה צריך בעצמו לדעתי להתאושש. שמע, זה גם מקל, גם מקל לא, אני מזכיר לך שגם בגביע, הוא, הוא בקושי עבר את מודנה בפנדלים. כן. תראה, גם בנאפולי עוד יקרו דברים של הרגע האחרון, כי אוסימן אה, לא יישאר שם כנראה. הוא גם לא מספק, כן. הוא מחכה הוא פשוט. הוא גם הציעו לו סעודיה והוא לא רוצה. הוא לא רוצה. אה, כי הוא יודע שיש לו, לו שלוש הצעות גדולות. השמות שמדברים כן. עליהם זה צ'לסי ארסנל ופריס אג'רמל. אבל צ'לסי אמר שהוא אני... לא רוצה כי היא לא בליגת אלופות. אני מעריך שבסוף, באחת מהם הוא יהיה. אז הוא יהיה באחת, זה יהיה בקבוצה גדולה, אין פה ספק. הצליחו להביא את נרס, דוד נרס, שכבר בישל. נכנס בדקה 88 ודקה אחרי זה כבר בישל את... ה... לסימון ענזרי, שגם עליו אסוסל. לא לסימון לסימון ענזרי. כאילו, לסימון, לסימון האבן. לסימון האבן. בלבדתי את הכל. ויהיה עוד רכש ביומיים האלה, בשלושה ימים שנשארו. אני חושב שבסופו של דבר, קונטה מאמן מצוין ונפולי... ככה תתארגן על עצמה ותהיה קבוצה חדשה. גם די לורנצו קבע שער, את השער הראשון בעצם, די לורנצו, וזה היה מאוד מאוד חשוב. הוא הקפטן של נפולי, הוא בקיץ, היה איתו גם סיפור, כי יובה רצתה אותו, והוא כבר אמר שהוא רוצה ללכת ליובה, והקהל של נפולי כבר... נכון. התחיל לקלל אותו ולאיים עליו, בסוף הוא נשאר והוא הבקיע שער הזה גם חשוב. אמרו שעדיין יש סיכוי עם רומולו לוקקו, יש סיכום בין צ'לסי לנפולי שהוא יבוא, ומתברר שעיקר המחלוקת עכשיו זה בין הנציגים של רומולו לוקקו לנפולי על זכויות הקניין. זכויות המזון. זאת אומרת, מי יספק לו מזון? מי יספק לו את הסנמיץ' הכי גדול. לא, על זכויות הקניין, זאת אומרת, הם אומרים... לוקאקו יבוא לשחק אצלכם בנפולי, אתם לא יכולים להשתמש בדמות שלו, זאת אומרת, לשים פוסטרים שלו, תמונה שלו, אתם לא יכולים. זה עולה גם כסף, בנפרד. על זה הם רבים, נכון לעכשיו, אבל זה נראה לי משהו שיכול להסתדר, ואם באמת לוקאקו יבוא לנפולי, זה חיזוק משמעותי. לא, לא ספק. אז, ואנחנו רוצים את נפולי שם למעלה, כי ראינו שעונה שעברה שהיא לא הייתה למעלה, הייתה חסרה לנו. אז נקווה שהדברים יסתדרו שם. בואו נלך ליובנטוס. יובנטוס, שת היו הרבה מאוד uh, ציפיות מזה שיבוא תיאגו מוטה אחרי הצלחה שלו בבולוניה והבן אדם עומד בלחצים, תשמע הוא עשה 3-0 על קומה, או קומו עכשיו הוא עושה 3-0 בוורונה שאפו תשמע, קודם כל זה המרענן הרשמי של הקיץ היובנטוס מכל הקבוצות הגדולות מביאה בשורה חדשה ותיאגו מוטה ראית מהיום שהוא חתם שהוא בחר בדרך מסוימת, והוא הלך איתה. קודם כל, תראה את בולוניה שהוא עזב, ותראה את יובה שהוא בא. וזה מראה כמה מאמן... כמה השפעה... מוטה, יש לו השפעה על הקבוצה שלו. נכון. בולוניה יתרסק. עשתה בבית, במחזור הראשון 1-1 עם מודינזה, כן. וקיבלה את התבוסה הזאת... מנפולי. מנפולי, ומצד שני, שוב, לא צריך פה עכשיו לחשוב שיובה כבר כובשת את אירופה ואת איטליה, היא בסך הכל ניצחה את קומו. ועשתה ניצחון יפה על ורונה, אבל הבשורה, צעירים, כדורגל חדש, כדורגל התקפי, כל מה שלא ראית אצל הלגרי, הכדורגל ההגנתי, והמעצבן, והלא שיתף מספיק לתקוע. צעירים, והלחץ, והכעס, והכל, פתאום יו ונראית רעננה. אה, אה, טקטיקה שונה לגמרי, הרבה מאוד אה, צעירים שהוא אה, משלב, אבל בגלל שהם יודעים שיו ו... כמו יובה, בסוף צריכה להיאבק על תארים, אז, אז לא יבנו רק על הצעירים, הצעירים מתחילים את העונה יפה, אבל יש שם את השלד היותר ותיק, מביאים גם שחקנים עם ניסיון, כמו ניקו גונזלס, כן, שחתם, קונססאו שהוא צעיר וחתם. אני בטוח שקופמיינרס זה היום או מחר ההודעה הרשמית תצא, כי קופמיינרס בעיניי זה הרכש הכי משמעותי שיובה הולכת uh, לעשות בקיץ הזה. Uh, כלולו הגיע. יובל בונה לעצמה סגל מצוין, ובעיקר מאמן ש, שמשדר דרך חדשה. וזה לא רק בצד המקצועי, הוא כל הזמן מדבר על הגישה של השחקנים. הוא סיפר בריאיון, אחרי הניצחון על קומו, הוא התראיין, והוא אמר, אני, אני מאוד שמח, אני מאוד מאושר טוב לי, אבל אנחנו עם הרגליים על הקרקע, אנחנו לא מאבדים את הראש, אנחנו okay. לא חושבים שכבר עשינו משהו. הוא אמר, אני קם בבוקר... ואני רוצה שהאמון יתחיל. זה הרעב שיש לי היום. אני רואה את זה גם על השחקנים שלי. הם רק מחכים ש... להגיע למתחם אימונים, לעשות אימון. הקבוצה הרעבה, וזה מה שהוא רצה, הוא רצה קבוצה חדשה ורעבה. יובה הייתה קבוצה שבעה, קבוצה כן. שהייתה צריכה את השינוי לא, הזה, ואתה רואה, חדשה. רואה את ה... <ů inhaling> <breathe》> שינוי הגדול בקבוצה. נכון, הוא הכיר לנו את סמואל לבנגולה במשחק הראשון. סמואל לבנגולה גם היה מצוין במשחק... סבונה הילד הצעיר, אילדיס מקבל ממנו. מה, אני מזכיר לך, אילדיס בשנה שעברה, רק בסוף העונה, אלגרי הוא... פתאום התחיל לתת לו קצת לשחק. ועכשיו הוא די קיבל את המושכות. קיבל את המושכות, עם החולצה מספר 10 של דל פיירו על הגב, קמביאסו מאוד משמעותי. פגע עם השחקנים, וגם מהיום הראשון הביא רשימת שחקנים שהייתה מאוד משמעותית במועדון, שהוא לא רוצה אותם, והוא ישר שידר, פה הולכים בדרך החדשה שלי. לא קיאזה, לא מיליק, לא דשיליו, לא קוסטיץ', לא אלכסנדר... לא צ'זני. לא, רביו. לא אלכסנדרו, לא רביו, שחקנים נכון, שהלכו, לא פשוט כן. בנה את הסגל כמו שהוא רוצה לראות אותו, ובינתיים זה מצליח. אז יש לו, כן. יש לו מבחן אמיתי ראשון העונה, שהם הולכים לרומא. כן, הולכ... לא, רומא בעליהם. טורינו, יובה נכון. מארחת את רומא בטורינו, משחק אה, מאוד מסקרן. כן, אחד מאלה שעוזב כמובן זה פדריקו קיזה, אבל רומא נדבר בעברות, אז אה, נדבר עליו יותר. אטלנטה, מה שלומא, אנחנו ראינו אותה נגד לצ'ה, זה... אז אני אגיד לך מה, אני ראיתי את ההפסד של אטלנטה בטורינו, היא שיחקה טוב, וגם גספריני אמר אחרי המשחק, אין לי אפילו חצי טענה לשחקנים, אני חושב שהיינו טובים מאוד. הם החמיצו המון, מלינקוביצביץ' נתן הצגה מעבר לפנדל שהוא עצר בדקה האחרונה, הוא גם לקח עוד כמה שערים בטוחים, היו שם החמצות גדולות, היה שם קורה לקראת הסוף. אטלנטה ממשיכה, ממשיכה להיראות, ואין כן. לי ספק שהיא תמשיך להיות uh, בצמרת. אני אמרתי 1-5, אני לא, לא חוזר בי, אני חושב שאטלנטה שם. Uh, היא מאבדת את קופ מיינרס, וכנראה גם את uh, לוקמן, שזה מאוד מאוד משמעותי. כן. <תאר> אבל uh, uh, רטגי, שני משחקים, uh, uh, שני שערים, כבש עוד פעם. מראה ש, ש, שהוא חלוק. זניולו נתן לו דקות ראשונות. זניולו אה... דקות ראשונות. אה, בלנובה כן. מצטרף, ובעיניי זה רכש מצוין. איפה הוא עם קוודרדו? מגיע גיבוי, משלים. אבל... אטלנטה אה, אה... עובר... תהיה, שם. לא... תהיה אין, שם. אין פה מה לדאוג יותר מדי להפסד הזה של אטלנטה מול טורינו. יפה. אה, מה עוד רציתי לדבר איתך אה, על... אה... על העברות רגע, בואו נדבר רגע על העבר, חלון העברות רותח עדיין, יש עוד כמה ימים עד שנסגר החלון, אז דיברנו, קוואדרדו מגיע לאטלנטה, חואן מוסו השוער של אטלנטה, השוער השני שלה, עובר לאטלטיקו מדריד, והיא מביאה במקומו את רוי פטריסיו. אה, שהיה ב... הפורטוגלי, כן, שהיה, שהיה ברומא, שזה uh, מעניין uh, מאוד. היה לנו עוד כמה דברים בהעברות. כן, יש העברות גדולות שקצת הזכרנו ויקרו. זאת אומרת, אני חושב שבפודקאסט הבא שלנו כבר נהיה אחרי החלון, אז נוכל להיכנס יותר לפירוט של הדברים שקרו. רביץ' חזר לכדורגל האיטלקי, רביץ' עזב את מילאן, חזר... כן, ואפשר כן. להתעלם מה... אדלי, אגב, הלך ממילן לפיורנטינה. אדלי הלך לפיורנטינה, ו... מברצלונה שהגיע לקומו, תשמע, זה, זה, זה סרגי גם רוברטור. סרג'י רוברטו, אפילו שיחק כמה שמה... דקות כבר. כן, שיחק כמה כן. דקות, אבל תשמע, זה עוד שם גדול כן. שמגיע ממועדון כן. גדול, כן. פאברגס מצליח להביא למועדון הקטן שלו אחרי 18 ו... שנה בברצלונה הוא בחר לבוא לקומו, לפרויקט של כן, אני אומר, זה, זה, זה יפה, זה יפה, כן. זה גם, אתה יודע, מאדיר את הליגה האיטלקית ששחקנים כאלה... ממשיכים להגיע אליה. נכון, רק מעניין מה יקרה עם קיזה, הוא בגדול רוצה ברצלונה, אבל ברצלונה לא יכולה לקלוט אותו בגלל הפייר פליי הפיננסי, כנראה שאולי ליברפול תיקח אותו, מה אתה אומר על זה? אני לא חושב שזה, כאילו, זה לא כל כך גרוע. לא, לא גרוע. אני לא יודע אם ליברפול הוא לא קבוצה יותר טובה היום מברצלונה, ואל תשכח, הוא הולך לפרמייר ליג. אה, הוא לא רוצה לעצמו ביובי, אז הוא ישחק בפרמייר ליג? הוא לא מוצא את עצמו ביובי, כי מוטה החליט שהוא לא רוצה אותו, לא בגלל שהוא אה, לא שחקן טוב. פשוט מוטה אה, החליט שזה לא השחקן שהוא רוצה, אולי הוא לא מתאים לשיטת משחק שלו, לתוכניות שלו. הוא רצה צעירים יותר, טוב. כאלה שיהיו יותר גמישים בידיים שלו למה שהוא רוצה לעשות. אני, אתה אותי תפשפש בדפים, כי אני מצאתי עכשיו את מוריניו. פינה שאנחנו ייסדנו כאן עכשיו. מוריניו... עבר שבוע חלומי. אז רגע, בוא נגיד, זה פינת מוריניו, הרפתקאות מוריניו באיסטנבול, כן. נכון? זאת הפינה שלנו. אז כן, התחלת להגיד, הוא ניצח 5-0. קודם כל כך הוא ניצח 5-0, שזה... את ריזה ספור. כן, זה... ב... ב מה שנקרא, בריזה, בעיר ריזה. בספור. <laughs> כן. כן. ובוא'נה, יש... הם, הם מתעלפים עליו שם, הם משתחווים לו, הם צלמים אותו, הוא, הוא מחלק. זה מטורף מה שהולך שם. זה מטורף, אבל לא רק שהוא סיים את המשחק... את החמש אפס כשהוא מאושר, ואז הוא הלך לרדיו כן. לשמוע מה עשתה רומא. והוא שמע שהפסידה בבית לאמפולי, זה... אתה יודע מה הוא עשה? <laughs> אתה יודע מה זה היה בשבילו? <laughs> <laughs> אז, זה היה בשבילו. <laughs> <laughs> אז, יאללה. אז <laughs> זה היה סוף שבוע <laughs> <אני רוצה לראות> <laughs> חלומי <laughs> עבור מורים יום. <laughs> ב... הוא עושה להם שם, אבל אני רואה את המסיבות עיתונאים שלו, <laughs> אני רואה <laughs> מה שהוא אומר. הוא ישרוף את איסטנבול. אני חושב שאפשר לראות את מוריניו קצת ככה, שזו תמונה שהצלחתי ללקט שם מ... אתה יודע, זה פרד, הוא שיחק איתו במאנצ'טל גונייטד, אבל במשחק הזה הוא נתן שלושה. תראה, איזה חיוכים, איזה חיבוקים, זה מוריניו, ולמרות הניצחון הזה על פינר ברצ'ה, הוא הגיע לנסיבת העיתונאים, ואתה יודע מה הוא אמר? הוא הדליק את כפתור מוריניו והוא אמר ככה. היום שיחקנו נגד ביצועים גרועים מאוד של השופט, שיחקנו נגד אנשי עבר שהם גרועים מאוד, אבל הסיבה שניצחנו, כי אנחנו טובים. אין, לא משנה, הבן אדם חייב... כן, הייתה עוד מסיבת עיתונאים אחת שהוא אמר שלמאמן של גלת השריי מותר להיכנס <laughs> לתוך <laughs> המגרש ארבעה מטר פנימה. כן. לי אסור להוציא את האצבע מהתחום <קבל> של, כרטיס. של המאמנים. מותר... הוא אמר, הכל מותר לגלת השריי. בקיצור, מה שאמרתי לך, הוא יעשה שם סכסוכים ושריפות חכה. לדרבי הראשון של, של פנר נגד גלת הסריי, שם צריך את צבא טורקיה במגרש. יאללה. לא יעזור משטרה. טוב, יפה, אבל רק נגיד שהוא מקום ראשון בטבלה, תדע לך. אם שבע לא, נקודות הוא מקום לא... ראשון בטבלה. לא, אנחנו בעד, אנחנו בעד שמוריניו כן. יצליח, אנחנו לא אוהבים אותו. אני רוצה לך משהו, אני גם בעדך, אז אני מבקש שתתרכז בתשובות של החידה ותביא את התשובה הנכונה. בסדר? בוא, בוא נזכיר את החידה שלנו, חידה על פאולו דיבאלה. מה אנחנו לא יודעים על פאולו דיבאלה שלנו? אחד, הוא הגיע לפלרמו לקראת גיל 20, אבל לפני כן, כשהוא שיחק באינסטיטוטו קורדובה בליגה בארגנטינה, השכר היה כל כך זעום שהוא היה צריך, בשביל לשרוד כלכלית, אה, לעשות משלוחים על הווספה שלו. שתיים, פאולו שלנו חולה על לגו. בינואר בשנה שעברה הוא בנה במשך שבוע ימים דגם של למבורגיני מלגו. אוקיי? 3. בעקבות ההחלטה המרגשת שלו להישאר ברומא ולדחות את הכסף הסעודי, חברת המזון ברילה, שמפעלי הייצור שלה נמצאים ברומא, החליטה להוציא מהדורה מוגבלת של פסטה דיבאלה. היא עשתה את זה בצורת זאב, לרמוז שהוא נשאר ברומא. והדבר האחרון שיכול להיות זה שבעונתו הראשונה ביובה, חודשיים אחרי ש... ערך את הופעת הבכורה שלו בעונת 2015-2016, הוא הוזמן לארוחה אצל משפחת הניאלי, הבעלים אז של יובנטוס, בדירת הפאר שלהם שם, בקומה 17 בפרויקט טורי ליטוריה, והוא נתקע במעלית במשך שלוש שעות. קודם כל... <laughs> זה לא. <laughs> <laughs> זה לא. <laughs> לא, מה זה <laughs> לא? לא, לא. 아... אני מתלבט בין אחד לשתיים. שלוש וארבע, אני... אין סיכוי שזה שלוש וארבע. זה או אחד או שתיים, זה או לפני שהוא בא לפלרמו, הוא עבד בשליחויות שם באינסטיטוטו. או אינסטיטוטו בנתה הלמבורגיני בלגו. אתה אומר שלא יכול להיות שיעשו לו איזה פסטה? פסטה, פסטה זה... ברילה. מה, מה זה היה לפני שבוע, כבר עשו לו פסטה עם זאבים. מה זה בעיה, אני מפעיל את המכונה. ואיפה המכונה שעושה זאבים, זה לוקח זמן, זה לא... לא, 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 זה אחד או שתיים, אני פשוט צריך להחליט בין אחד לשתיים, אני הולך על הלגו, אני לא יודע, אני... אמרתי לך, בגלל הפציעות שלו, יש לו הרבה זמן בבית. כן. הרבה זמן בבית, ואני חושב שהוא עושה הרבה לגו. אתה, אתה יודע, אתה מרענן כמו יובנטוס. באמת? כן. פתחתי את העונה טוב? תראה איזה יופי. הבן אדם בלגו, הוא אוהב את הלגו, והוא בונה... הוא בן אדם בונה מלאבו. יפה מאוד, בינגור. יפה מאוד דיבלה ויפה מאוד לי. לגמרי. על הבחירה בתשובה הנכונה סוף סוף. אתה יודע מה אני, אני מצאתי אבל... אני מתחיל את העונה לא רע, לא רע. לא רע, הצלחתי בקביע, טוטו, בקביע טוטו, טוטו. ועכשיו מחזור שני. מחזור ראשון מעדתי, אבל אני, אני כמו נפולי. יפה, יפה מאוד. תדע לך שהוא הולך לפעמים עם נעליים. שיש להם כזה... מלגו. לא מלגו, אבל יש להם כזה אבני לגו בנעליים, בזרוחים. לפי דעתי יכול לשלב לגו ופאזל, כי גם בזמנים שיש, שיש, שיש לו, גם ללכת זה... על פאזלים, חלקים גדולים, אלפיים, שלושת אלפים. יפה, אז עד כאן הלגו שבנינו ל למחזור השני, היה ממש כיף גדול, מחזור הבא, זה המחזור השלישי, אחר כך יש כבר איזושהי פגרת ליגת האומות. אבל אנחנו נהיה, יש לנו כבר ביום שישי הקרוב את אטלנטה ואינטר, אולי המשחק הגדול הראשון של העונה. Uh, כן, כי באותו שבוע יש גם, uh, יש גם יו ורומא. Uh... יש יו ורומא כן. באותו כן. מחזור, אבל זה יפתח את המחזור נכון. עם, uh, עם, עם משחק ענק בעיניי. יופי, אז uh, זהו, אז עד כאן הסיכום שלנו למחזור השני באיטליה. תמשיכו uh, לראות אותנו, לעקוב אחרינו, אנחנו כאן, סריה נוסטרה בשבילנו, בשבילכם. 啦啦啦啦啦 <laughs>